Hi, I'm Broni Benigelev, ואני סוני בניגלב, והיום אנחנו עושות את הטייפ ארט. ועוד הדבר חשוב, שרק יש 5 אנשים שעושים את זה בעולם. נכון. ובישראל אנחנו ראשונות. אז עכשיו ציור שלו מוכן. הנה השמעון פרץ שלנו, הוא מוכן, אנחנו עשינו את התמונה שלו בגודל גדול, ועם הסקוטש, רק עם הסקוטש שחור. אם מישהו יכול גם לעשות את זה, אז הוא מקבל את הפלאפון של ברון. כן, זה יהיה מתנה.